ערב טוב. אנחנו מדברים על הנושא הזה, נושא של השואה. אולי הנושא הקשה ביותר והמקיף ביותר. הוא קשה מחמת הדברים שהיו, והוא מקיף. מקיף מאוד. אין מבחינת הסקירה ההיסטורית שאנחנו צריכים לעשות כדי להבין את הדברים, ואין מחמת החומר הרב, שמשנה לשנה מתווספים מדפים חדשים בארון הספרים, של מחקרים, של ספרים, בתחומים שונים. וכמובן זה כולל הרבה הרבה תגליות חדישות והרבה פעמים מהפכניות. אנחנו ננסה לגוע רק בכמה נקודות. נקודות פחות ידועות, פחות נידונות. בספר עוסק בנושא של השואה של חוקר מרצה באוניברסיטה בשם בועז נוימן בהוצאת אוניברסיטת חיפה. הוא מעלה נקודה מאוד מעניינת, כי לא ראיתי שאנשים שחוקרים הדגישו אותה. בחיסול היהודים ומה שהתרחש במחנות, ימין דבר שאין לו תקדים, אבל בהרבה מובנים בהיסטוריה. לא רק בכמות העצומה של האנשים, אלא בראש ובראשונה בצורת הטיפול, מעולם בתולדות האנושות, והאנושות סבעה מלחמות. מלחמת העולם הראשונה הייתה טראומה עצומה בעולם. אבל הכל נעשה בצורה מלחמתית, אמוציונלית. המעבר לחיסול יהודים במחנות, בצורה מאורגנת, סטרילית, הוא השוני המאפיין את הנרצחים היהודים, 6 מיליון ואולי יותר, מאשר יתר מיליוני ההרוגים. כי במלחמת העולם השנייה נהרגו בסביבות 50 מיליון איש מאירופה, מעמים שונים. גרמנים לבד כ-20 מיליון, רוסים וכן הלאה. אבל כולם נהרגו בתוך כדי אקטיביות מלחמתית שהייתה מאז ומעולם בקצווי תבל. היחידים שנהרגו בצורה כזאת היו היהודים. אבל זה ידוע לכולם. הוא מעמיד כאן, נוימן, דבר מאוד מעניין. מי הרג את היהודים? הגרמנים בנו מודל שהגרמני כמעט לא בא במגע עם היהודי. מי המשלוח ועלה? הוקמו יחודות שקראו להם זונדרקומנדו. תפקידו של אותו זונדרקומנדו היה להוביל את הקורבן אל המשרפה, לדאוג שיתפשט תוך כדי הטעיה לגבי הגורל הצפוי לו, למיין את בגדיו ורכושו, לנקות את התא, להכינו לקראת הקליטה של קורבנות נוספים, לעקור את שיני הזהב, לגזוז את שיער הגופות, הכל הכל. הם גויסו לעבודתם מתוך הקורבנות שהגיעו למחנה, והושמדו בעזרת קורבנות אחרים שהחליפו אותם.
ממררת השמדה כזו עירה לא פעם שבנים נאלצו לעסוק בתהליך השמדת הוריהם. אנשי הזונדרקומנדו הם הדוגמה המובהקת לניתוק המגע בין הרוצח לבין הקורבן, ולהפיכתו של האחרון למסייע לרצח. הקורבן רוצח את עצמו, כל אחד בתור את מישהו אחר. הם יצרו דיסטנס. מוסד הזונדרקומנדו, כתב פרימו לוי, היה הסתני ביותר מכל פשעי הנאצים. הוא ייצג את הניסיון להעביר אל הקורבן את מסע האשם. כך נשללה ממנו לפני מותו נחמתו היחידה האחרונה להיות חף מפשע. הקורבן הורג את עצמו. כל הקשר בין אנשי הזונדרקומנדו לבין אנשי האס-אס התבצע רק בעזרת הקאפו האחראי, שהוא כמובן גם היה יהודי. והכל היה מתוכנן מראש כך, כדי לא לקלקל מדי את האופי הגרמני, לא להביא אותם באימותים עם דם, עם זוועה, עם ילדים. יוסף סאקר, ניצול זונדרקומנדו, טען כי מעולם לא דיבר עם גרמני במחנה. את כל הפקודות יהודי נתן ליהודי ויהודי ליהודי עד הסוף. וקרה כאן דבר עוד יותר גרוע, עוד יותר קשה. צורת המוות. הם בדקו הרבה שיטות עד שהגיעו לאותה שיטה מפורסמת של תאי הגזים. מרגע סגירת דלת תא הגז, תקשיבו טוב, עד כמה זה היום מפלצתי. החל מאבקו האחרון של הקורבן. השפעת הגז שהוכנס אל התא בפחית, מי שביקר במחנות ראה איך זה בנוי, זרקו, היה איזה שנף כזה שזורקים פחית וסוגרים את התא, היה מלמטה כלפי מעלה. הגז הוא כבד מן האוויר, הוא מתחיל מלמטה, מהרצפה, ועולה. הקורבן נאבק על רגעי חייו האחרונים תוך כדי ניסיון לתפוס עמדה גבוהה יותר, לתפוס קצת אוויר. ביחד לשאר הקורבנות. מאבקו לא היה נגד הרוצח, נגד קורבן אחר. כך תיאר זאת דוקטור מיקלוס ניסצלי, רופא אסיר שנאלץ לבטח ניתוחים לאחר המוות. הגופות לא היו מונחות לאורך הקיר, אחת על השנייה. זה אילץ את הקורבנות לדרוך זה על זה בניסיון מטורף להימלט מהגז. עם זאת הגיע אליהם גם הגז למעלה. איזה מאבק לחיים התרחש שם. אם רק היו חושבים על מעשיהם ומבינים שהם דרכו על ילדיהם, נשותיהם וקרוביהם. והוא שם לב הרופא, התנועות שלהם לא היו לרפלקס של אינסטינקט הישרדות. שמתי לב לכך שהגופות של אנשים, הילדים והזקנים היו בתחתית הערימה, למעלה של החזקים יותר. תבינו עד איפה זה היה. לא רק שהקורבנות הרגו את עצמם, גם בתוך אותו כלוב אחרון, בתוך אותו תא, אינסטינקטיבית רפלקס אחד טיפס על השני והחזקים יותר על החלשים יותר, כולם מתו. אבל גם בתוך אותם פרפורים נאלצו להיות רעים יותר מחיות. לא, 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 זה תקדים. בשום מקום. אמנם השיא, כשהתורה מתארת את מה שאמור להיות בזמן של חורבן, זה הבית ראשון, זה הבית שני, אמהות תוכן לפרי בטנם. זה מתאר מאבק, וכך היה גם בזמן הבית הראשון והשני, מאבקים של אחד נגד השני, ולא סתם אחד, אמהות נגד פרי בטנם. הוא מתאר כאן אותו אדם שעבד במחנות הרופא הזה את מה שהוא ראה.
אנשים נדחפו לזה מערכת, איך קרא לזה קצטניק, פלנטה אחרת. היה אחד הסופר שתיאר את הזוועות הגדולות ביותר שהוא עבר וחווה, קצטניק. ככה שמו הספרותי. זה לא מעל מעדן. רבות נכתב על כל מה שגרם לתהליך הזה. וכמובן גם כאן יש זוויות ראייה שונות. הלכתי למקור. על היטלר בעצמו הם מחשיבו. בספרו המפורסם שתורגם לעברית, Mein Kampf, מאבקי, שהופיע בשתי מהדורות. שם הוא התווה את התוכנית, את חלומותיו נגד היהודים. ומעניין, מה דחף אותו? הוא כותב את זה. אנחנו נזהה את הנקב את העקבות. וזה הופיע גם בפרסום של השואה בתיעוד מטעם יד ושם. תרגומים מתוך הספר. כאן היטלר טוען דבר כזה, רבותיי. יש דבר שמסכן, מסכן מאוד את גרמניה. מסכן אתכם, כולכם הגרמנים. ומה זה? היהודים השתלטו על ברית המועצות, על רוסיה, והפכו אותה לברית המועצות. היהודים הרגו, כך הוא כותב, 30 מיליון רוסים במהפכה. הוא הגזים במספר, אבל זה לא משנה. הם חיסלו את כל האליטה הרוסית. השאירו עם פרימיטיבי, כדי שהם היהודים יוכלו לשלוט עליהם. הם עשו את המהפכה. הם רוצים לעשות מהפכה בכל העולם. מי שיודע, זה נקרא האינטרנציונל הקומוניסטי. פועלי כל הארצות התאחדו. זה עיקר המוטו של מיין קאמפף. הארץ הבאה בתור אחרי רוסיה היא גרמניה. ובאמת הייתה תקופה של שלטון הקומוניסטים, שלטון קצר, בגרמניה באותה תקופה. ואז הוא כותב, הם רוצים לחסל אתכם. השיטה לחסל בכל מדינה, בכל ארץ, את האליטה, ואז היהודים יוכלו לשלוט בכל העולם. הרי כולנו יודעים מי עשה את המהפכה ברוסיה. לנין היה הפיגורה, אבל מי שיסתכל בתמונה של פוליט ביורו הראשון, הוא יראה את הכל. את הקג"ב, בשמה הקודם, את ה-NKVD, את כל המערכת הקימו יהודים, את כל ההשתלטות על רוסיה, אתה של טרוצקי, שר המלחמה, ואדם גאון, אכזר בתכלית, בתכלית. התנכר ליהדותו וליהודים, והתעלל ברוסים. כן רבותיי, הוא ראה את זה, הוא הציג את זה, הם קיבלו את זה. כלומר, זה היה דבר עם קבלות. באותה השתלטות קצרת מועד של הקומוניסטים וגרמניה, שהם עשו חיסולים, מיד התחילו באותה שיטה של חיסולים. כמו ברוסיה, היו היהודים בצמרת הקומוניסטית בגרמניה. אבל אם נחזור לאחור, יש מחקר של משה צימרמן, וילהלם מאר, הפטריארך של האנטישמיות. אולי שמעתם על וילהלם מאר, אחד מאבות, הוא המציא את המילה למעשה אנטישמיות, אנטיסמית.
וילהלם מאר. ושם הוא מדבר בצורה ברורה, ואני יכול להראות לכם את כל אבות האנטישמיות המודרנית, על ההשתלטות היהודית על החיים הגרמניים, תוך דחיקה מוחלטת של הגרמנים. אני אקריא כמה שורות. העיתונות היומית החופשית סגורה בפנינו. אתם ידעתם להופכה למונופול שלכם. כן, החירות הקדושה בעצמה הפכה למונופול יהודי. והוא קובע כאן חד משמעית, וזה כך היה. היהודים השתלטו על כל העיתונות, על התיאטרון, על עורכי הדין, על העסקים, על הבנקים, על הכל. ואז פונה מאר, וילהלם מאר, ואומר, אנחנו רוצים גם קצת שוויון זכויות. אמנציפציה. זה היה מוטו. אצל כולם. אצל שטאקר, אצל טריישטקה, אצל כולם. חכמנו זיכרונם לברכה לימדו אותנו. כשאתם בגלות, כשאתם אצל הגויים, אל תדחקו, אל תדחפו, ודאי ודאי שלא תשלטו עליהם. ודאי ודאי שלא תתנסו עליהם. אתם בגלות. הגטו, כותב דוקטור נחום גולדמן, הגטו היהודי נוצר על ידי יהודים, לא על ידי גויים. בכל מקום שיהודים באו, הם שאפו להיות לבד, לעצמם. את הגטו הראשון הקים יעקב אבינו. כשהוא הגיע למצרים, הוא אמר לפרעה, אני רוצה לגור בארץ גושן, רחוק מן העיר, רחוק מהלב. לא ליד הארמון, לא במקום האריסטוקרטיה, לעצמנו. ככה הידרת הקם של ישראל בארצות המזרח ובארצות המערב, מה זה מעולם. כי יהודי צריך את האזור שלו. את הבית כנסת ואת המקווה ואת המקולת ואת הכשרות ואת הצניעות, ובראש ובראשונה לא להתבלט. אז הוא שמר את הקדושה ואת הטהרה שלו. הגוי לא רב ומתחרה, אלא אדם שעוזר לו לפתח את הכלכלה. היהודים פיתחו את הכלכלה בכל מקום בעולם. משפניה, מספרד ועד פולין, כמובן גרמניה. עד שיהודים התחילו לקחת את גרמניה ביד, הייתה מדינה מאוד מנוונת. אבל, לשמור את הפרופורציה. כשהתחיל תהליך האמנציפציה, שוויון הזכויות, תדעו לכם רבותיי, למדתם על זה בהיסטוריה, אגלה לכם פן אחר. שאיפה ומלחמה ושוויון זכויות, כל גדולי התורה היו נגד אמנציפציה, היו נגד שוויון זכויות. זאת לא ארצנו, זאת לא מולדתנו, אנחנו לא רוצים שוויון זכויות. הדברים כתובים, אני לא ממציא אותם. אנחנו רוצים להיות רחוקים. אותה אמנציפציה ראו חכמי ישראל, היא הפתח לאסימילציה, להתבוללות. וכבר חווינו את זה. בגלות מצרים שהזכרתי לכם, קראנו באגדה, קראנו בספר שמות. וימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ראו. ובני ישראל פרו וירבו וישרצו ותמלא הארץ אותם. התחילו להתערות ולהתבולל בחברה המצרית. התחילו לעבוד עבודה זרה, אומר הנביא יחזקאל. הפסיקו לעשות ברית מילה. ומה התרחש אז? התחילה אותה שנאה של השתעבדות שהפכה להתעללות, שהפכה לאבא נתחכמה לו לוועידת ונזה במצרים,
שהביאה לתוצאה כל הבן העליון היו הורת השליחו, שצאו לעם היהודי. אז כך קראנו בהגדה. פן ירבה, אותו תהליך. והיה תקרה מלחמה, נלחם בנו ועל עמין הארץ. היהודים השתלטו עלינו, הם תפסו את כל העמדות. הם חכמים יותר, נמרצים יותר, תקיפים יותר, שולטים בעסק. בניגוד למה שרצה יעקב, ארץ גושן. משעה שהם התחילו להיכנס לרבדי האוכלוסייה במצרים, אומר ספר תהילים, הפך ליבם לשנוא עמו. בספר ויקרא פרשת קדושים כתוב, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. עם ישראל צריך להיות מובדל, אם לא אין טעם בעצם קיומו. ואומר רש"י במקום, אם אתם מובדלים, אתם שלי. אם לאו, אתם של נבוכדנצר וחבריו, ומה הנאה יש לי בכם? כן, מה שקרה בפעם הראשונה במצרים, לפני 3,500 שנה, חזר על עצמו בוורסיות שונות, באשור, בבבל ובכל מקום שהוא. כותב אחד מהמפורסמים בגולי ספרד, שנת 1492, יוסף יעבץ. הוא אומר, אני אהיה הולך רכיל ומגלה סוד, ואני אספר לכם למה הייתה אותה גלות, הגליה, גירוש, אשר בתשעה באב, ב-1492, גורשו 300,000 יהודים מספרד. 200,000 התנצרו באותו יום, כי הם לא רצו לגלות, רצו להישאר במנעמי החיים. למה? כותב יעבץ כך, הגענו כאן לספרד לפני 500 שנה. עניים מרודים מגלות בבל. חסרי שפה, חסרי רכוש. לאט לאט התקדמנו. לאט לאט עלינו. הקמנו מרכזים של תורה. התחלנו להתקדם בפרנסה. התחלנו לעלות את ספרד על המפה. לפני אחרי ספרד הייתה סתם מקום נידח. מפגר. הקדוש ברוך הוא היה בעזרנו, כך כותב יעבץ באותה תקופה, והצלחנו. בכל התחומים, תור הזהב של יהדות ספרד, קוראים לזה בהיסטוריה. כל התחומים. אבל, בתקופה האחרונה, אותם יהודים מצליחנים, התחילו להתבולל, אלוקים קומם נגדנו את המעמד השליט, את איזבלה, את פרדיננד, ולכן הם גירשו אותנו. וכך גם בפורטוגל. כלומר, הגרף חוזר על עצמו. היהודי מגיע מנודה, עני, מסכן, שומר תורה, שומר מצוות. מתאר את זה גם בספר משך חוכמה, שנכתב בשנות ה-20 של המאה ה-20. על ידי רבי מאיר שמחה הכהן מדווינסק, כשדף אחד לא חלם על שואה. אגב, בראשית המאה לא הייתה אנטישמיות, אותה אנטישמיות שאני מתאר, היא אנטישמיות בסוף המאה ה-19. תחילת המאה ה-20 לא הייתה בגרמניה אנטישמיות, זה עבר בגלים. התקופה היא מכונה בהיסטוריה תקופת השנאה העצמית. תקופת השנאה העצמית היא תקופה שהיהודים כתבו נגד עצמם דברים גרועים יותר משכתבו הגדולים שבאויביהם. כך זה מכונה בהיסטוריה. הוא כותב במשך חוכמה
רבי מאיר שמחה. בכל מקום שבאנו, אומר, היינו בהתחלה שלמים עם עצמנו, עם אמונתנו, עם אלוקינו. התקדמנו. ואז מגיע איזה זמן, איזה תקופה, שאנחנו כבר אין, ורוצים להתחיל להתבולל. והיום אומרים, הוא כותב שברלין זה ירושלים. הלא ידוע לכולכם. התנועה הרפורמית, שקמה בראשית המאה ה-19, 1805, מחקה מן הסידורים את ירושלים ואת ארץ ישראל, שינתה את השפה מעברית לגרמנית, או בארצות הברית לאנגלית, וקראו למקום התפילה שלהם טמפל. טמפל זה בית מקדש. ואמרו, פרנקפורט זו ירושלים, ברלין זו ירושלים, זה בית המקדש. לא יקום יותר בית המקדש, לא נחזור לעולם לארץ ישראל ולא לירושלים, זו פנטזיה חסרת שורשים. כך הוא כותב, וכולכם מכירים את זה. אבל אומר אבי מאיר שמחה, בעוד זמן קצר יבוא שר שיעקור אתכם עם השורשים ויוכיח לכם שירושלים זה ירושלים, וברלין לא תהיה לעולם ירושלים. כי כך זה היה בכל הפעמים הקודמות. אמנם, זה לא עכשיו הזמן להאריך, אבל יש לי את כל הנתונים. מזמן שיהודים קיבלו אמנציפציה, תוך תקופה קצרה, חלקים עצומים בברלין, אדמות, עברו לרשותם. עורכי דין, שופטים, הכל, כלכלה. מזמן קצר. זה בניגוד לדעת התורה. שמעתם ודאי על משה מנדלסון, זה נקרא אבי ההשכלה. כל בנותיו התנצרו. חתנו עם גויות. בנו לא התנצר, אבל הבן הדביל לנצרות את הנכד, הלא הוא המלחין המפורסם מנדלסון. שהקנאה בו והשנאה אליו גרמה לווגנר לכתוב את הספר המפורסם שלו. שלכן תמיד הוויכוח, כן וגנר, לא וגנר, כן קונצרטים, לא קונצרטים. כל אותו ספר אנטישמי של וגנר מכוון אישית נגד מנדלסון. כלומר, הייתה כאן התפתחות מסוימת בתור גרמניה, בעיקר. התפתחות מסוימת שהביאה, וחכמינו הזהירו, כתבו בעיתונים, דיברו בהרצאות, ואתם רוצים, אתן לכם הוכחות נוספות, שכל אדם שעיניים לו היה רואה זאת. בתחילת דרכו, כשהיטלר ימח שמו עלה לשלטון, באחד באפריל 1933, אני מקריא לכם מהספר השואה בתיעוד של יד ושם את המסמך האותנטי, תתורגם לעברית. הוא נקרא ארגון החרם של האחד באפריל, הוראת המפלגה הנציונל סוציאליסטית. כן, ההוראה בכל רחבי גרמניה, ואחד באפריל להחרים את כל החנויות של היהודים. על יד כל חנות יעמדו שני אנשי גסטאפו, אס אס,
ויזהירו שאף אחד לא ייכנס לחנות. אבל בשום אופן לא לפגוע ביהודים. זה ההוראות. לא בחנות, לא במוכרים, חרם כלכלי. עד מתי? עד להודעה חדשה. למה? החרם כצעד ההגנה לעבודה הגרמנית. לא דובר אז לא על רציחות, לא על הריגות, דברים פשוטים. החרם התחיל. אני מקריא לכם מכאן, החרם מתחיל באופן פתאומי בשבת, האחד באפריל בשעה 10, והוא יימשך כל עוד לא תורה הנהגת המפלגה להפסקתו. החרם היה מוחלט בכל גרמניה. גרמני אחד לא הפר את החרם. וגם לצד שני, שום שבוטש, שום אלימות, כיאה לבין גרמניה אציל. זה התקיים. סעיף 11. ועדי הפעולה אחראים לכך שהמאבק כולו יתבצע תוך שמירה מוקלטת על השקט, המשמעת המוחלטת. גם לאבא, אל נא תיפול שערה אחת מראשו של יהודי. ככה זה היה. החרם הצליח מאוד. למחרת הודיעו החרם בטל. הניסיון, איך קראו לזה כאן, ניסוי כלים, הצליח. מה היו הילדים צריכים לראות? למה זה דווקא בשבת? סליחה. הרבנים אמרו להם, רבותיי, אם אתם לא רוצים לשמור את השבת, הגוי מראה לכם. תבינו את הרמז. הלא יש דין ויש דיין. רוצים לראות דבר נוסף? אראה לכם. בין החוקים הראשונים היו חוקי נירנברג שכולכם מכירים. חוקי נירנברג. מה אמרו חוקי נירנברג? כל עם גדול רוצה לבולל את העם הקטן. שיעלים. כך זה התרחש. מעט מאוד יהודים כבר נשארו בגרמניה הגדולה. שלא היו מבוללים. באו חוקי נירנברג ואמרו דבר כזה. אסור לאף יהודי להתחתן עם גויה. וכמובן, כך גם להפך. קוראים זה חוק להגנת הדם הגרמני והכבוד הגרמני, 15 בספטמבר 1935. 2. יהודים אינם רשאים להשיג במשק ביתם נתינות המדינה בעלות דם גרמני. שהם למטה מגיל 45. אתם שומעים? לא רק להתחתן. אסור שתהיה אצל גבר יהודי במשפחה יהודית אישה גרמניה בבית. את מה שכתוב בשולחן ערוך הם כתבו בחוקי נירנברג, סליחה. מה ההתנפלות על חוקי נירנברג? הם לא אמרו להרביץ ליהודים, חס ושלום. לא לקחת להם את הכסף, הנה הציטוט. הנה כל החוק, חוקי נירנברג המפורסמים, שקוראים להם חוקי הגזע. פשוט, סליחה, יטעו אתכם בבתי הספר. אותי גם. אתם יודעים מה זה חוקי הגזע של נירנברג? שאסור לגרמני להתחתן עם יהודיה, וליהודי עם גרמניה. חוקים האלה גם כתובים בתורה. אז נכון, היה כאן פעם שופט בבית המשפט העליון, שהגיע עד לסגן נשיא, שאמר שהתורה היא חוקי נירנברג, כן. אולי אחדים יודעים למי אני מתכוון. זה כל החוק. לא יברכות ולא יותר, הנה חתום. הפירר, משרד הפנים, מלא מקום הפירר, כולם חתומים. זה לא כולל שום חוקי דרגוי.
הפך לי בן משנה עמור. אנחנו לא רוצים שתתבוללו בנו. זה מה שאמר תהילים. אם אתה תנסה להתקרב לגוי, הכל ייתן לך בעיטה. עוצמתה של הבעיטה תהיה ביחס הפוך לרמת ההתקרבות. לא תתקרב הרבה, בעיטה קטנה. קבר הרבה, בעיטה גדולה. אם לא, לא יהיה עם יהודי, סליחה. אלוקים בחר את עם ישראל והודיע בתנ"ך שגם אם הכוכבים יפלו, גם אם הקוסמוס יקרוס, עם ישראל יישאר. הוא נשבע. ואלוקים חזר בתורה שבכתב בצורה ברורה ביותר, לא בראשי תיבות ולא בגימטריות שחור לבן. אם בחוקותיי תלכו, אם תהיו שלי, אני שלכם עד הסוף. אף אחד לא יפגע בכם, אני מגן עליכם. אבל, אם אתם תרצו להתחבר לגויים, תפתחו בבקשה, ספר דברים פרשת כי תבוא. תבואנה עליכם 98 קללות, צפורות, עד שיחלו אתכם. עד שתפחדו מכל הלא נידף. בדקתי שנים ארוכות, חקרתי ואני ממשיך. הם התקיימו כולם. ואז שימו לב טוב, יש אולי שאלה שכולכם מכירים, פורסמת מאוד. איפה היה אלוקים בשואה? לך, הוא היה שם. כי בדיוק מה שהוא כתב בתורה זה נעשה. הוא כתב את זה מראש. הוא כתב שכך וכך וכך יהיה. חזרה כללית, חזרה גנרלית, גם היא הייתה. בספר יחזקאל, נצר, החורבן הראשון גלות בבל, בבבל אמרו היהודים, אנחנו נהיה ככל הגויים, נתבולל. מיואשים, שבורים, מרוסקים, המקדש חרב, העם גלה, מושפל. איפה היה אלוקים שנחרב בית המקדש? עזב אותנו, נעזוב אותו, נתבולל. ככה מתאר הנביא יחזקאל. רגשי הזעם והתסכול. והקדוש ברוך הוא שלח את יחזקאל לומר להם ככה. והעולה על רוחכם, בית ישראל. העולה על רוחכם ככל הגויים בית ישראל, היה לא תהיה. כי ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחימה שפוכה אמלוך עליכם. בעברית פשוטה אני אדכה את המרד. כמו בכל מדינה בעולם. נגד לינקולן מרדה חצי ארצות הברית, בזמן, אתם יודעים, המעבדים, שהוא שחרר אותם. מלחמת האזרחים מפורסמת. לינקולן דיכא את ה... הוא ידוע בתור הומניסט, עובדה, שחרר את העבדים, הוא דיכא את המרד בדם וגופרית, בכל מקום בעולם. ואז, אולי תזכרו, בדיוק אז הייתה מגילת אסתר. אז לאחר שיהודים במשתה של אחשוורוש התארו בחברה הפרסית, בחברה הבינלאומית, קם אותו עמלקי, סבו של היטלר, וקיבל חותמת להשמיד, להרוג ולאבד, מנער ועד זקן טף ונשים, ביום אחד. היה. הפתרון הסופי של העם היהודי, היה. ואנחנו קראנו לא לפני הרבה זמן את מגילת אסתר. מה הייתה הפורמולה שהצילה אותם? מה הייתה הפורמולה? זה כבר היה סגור.
לא היה מועצת הביטחון, גם הם לא עזרו כלום, לא אום, כלום. כתבירו שלט על כל העולם. והמן היה ראש הממשלה. עד שאסתר אמרה, בואו נחזור בתשובה. כנוס את כל היהודים אשר בשושן הבירה. אני לא ממציא לכם דברים. צומו שלושת ימים, ואת ההמשך אתם כולם יודעים. את ההמשך אתם כולם יודעים. כשפורסמו, או כנירנברג, היה זעזוע, אצל מי? אצל החרדים? לא. אצל המאמינים? לא. שאסור ליהודי להתחתן עם גויה? מצוין. כל המתבוללים שמאה שנה עמלו עד שזכו שמתחתנים עם הגויות, פתאום מוסרים את זה עלינו? אתם יודעים איזו התקוממות הייתה נגד היטלר שהוא אסר לגייס יהודים לצבא הגרמני? אין לכם מושג. יצא פקודה שאסור לגייס יהודים לוורמאכט. הנה, אקריא לכם. הנציגות הארצית של היהודים הגרמנים 23 במרץ 1935. ממשלת הרייך פרסמה ב-16 למרץ חוק להקמת הוורמאכט. ואסור לגייס יהודים. 12,000 יהודים נתנו את חייהם עבור גרמניה במלחמת העולם הראשונה. ואתה למרות זאת לא מוכן לקחת אותנו לצבא? הבנתם איפה זה היה? יהודים נלחמים על זכותם להיות חלק מהצבא הגרמני. הנה המכתב של ועד הקהילות. יהודים מאמינים, סמכו ועוד איך סמכו. מה לנו ולהם? מה לנו? רק תמיד חיפשו איך לצאת מהצבא של הגויים. לא, חלק בעם. תראו את הדברים בעליל. חלק מהעם. אז אתה מוציא חוק שאסור לי להתחתן עם גרמניה, איפה חופש הפרט? לאחר ליל הבדולח, קם רבי אלחנן וסרמן, מגדולי תלמידיו של החפץ חיים, פרסם מאמרים בכל העיתונים. אמר רבותיי, את היד החזקה ראיתם, את הזרוע הנטויה ראיתם, אתם מחכים גם לראות את החימה השפוכה? האם לא הגיע הזמן שתבינו שזה יד אלוקים? היהודי שעמל לסלק מעצמו את התפילין, לזרוק מעצמו את הציצית, לגזור את הזקם ואת הפאות, לראות כמו גוי. פתאום, לא, לא, אתה תלבש טלאי צהוב, יהודי היית ותישאר. אתה לא רוצה ללבוש ציצית, תלבש טלאי צהוב. לא יעזור לך כלום. אתה לא מוכן להיגאות ביהדותך, אבל יהודי תישאר. תראו את הדברים. הלא זה נוגד את כל מה שעשו עמי תבל בעולם. כשעם גדול מנסה לבולל עם קטן? ההלם הגדול ביותר היה, שקראתי בספרו של אותו מחשימו היטלר, אתם מכירים את המאבק. הרפורמים טענו שיהדות היא דת ולא לאום. לכן הרפורמים היו האויב הגדול ביותר של הציונות. כי הציונות טענה שהיהודות היא לאום ולא דת. זאת בעיה של נאמנות כפולה מה שקורה. אם כן, הרפורמים טענו שהם דת היהודים. והם היו השליטים בגרמניה, כל היהדות. כותב היטלר, איך יכול להיות שיהודים עם דת? הם הרי בכלל לא מאמינים בעולם הבא.
הם בכלל לא מאמינים באלוקים. איך הם אומרים שהם דת? הם לא, ועוד איזה לא. אתם מכירים את התפיסה, גרמני בן דת משה, צרפתי בן דת משה. אני אקריא לכם עכשיו משפט. אין לתאר אמונה דתית הנדרת הכרה בשערות הנפש לאחר המוות בצורה כלשהי. איך יכול להיות מפלגות אתאיסטיות יהודיות? הוא אומר, אתם לא דת, אלא לאום, לאום, תלכו מכאן. אל תשתלטו עלינו. הרפורמים יצרו את הנוסח של גרמני בן דת משה כדי לתת לגיטימציה, יכול להיות קתולי, פרוטסטנטי, מוסלמי וגם יהודי. זה דת, זה לא לאום. אבל אתם בכלל לא דתיים, סליחה. איזה דת יש לכם, אתם לא מעניינים בשערות הנפש. שתדעו לא נדבי אלוקים. אותם אבות האנטישמיות המודרניים כותבים באמצע המאה ה-19. אתם היהודים הרסתם לנו את התרבות, לימדתם את הנוער שלנו לא להאמין באלוקים. לימדתם את הנוער שלנו לחיות חיי פריצות. לא מוסר, זה נגד האופי שלנו. מי אתם שתתערבו לנו בתרבות שלנו? וזה למעשה כותב וגנר בספר המפורסם שלו. אני מודיע לכם עכשיו חד משמעית. אני קראתי את הספר של וגנר מילה מילה, עם כל המאומה סביבו. הוא לא כותב שום דבר נגד היהודים. מילה אחת לא. הוא כותב ותוקף בשצף קצף יהודים שמנסים להתחפש לגרמנים ומנסים להיות אנשי תרבות גרמנית, משוררים ובעיקר קומפוזיטורים, ומחסלים את התרבות הגרמנית מבפנים. כי הוא כותב ככה, היית יהודי, תישאר יהודי. גם אם תמיר ידתך, גם אם תשתמד, אתה בעל מנטליות, בעל אופי יהודי וכזה היית. אם צחק אותה ככה, אין בעיות. הוא כותב מהחרדים, אני לא אוהב אותם, אבל לא מפחד מהם. מהרפורמים אני מפחד. מאלה שהמירו את דתם הכי הרבה, כי הם מחופשים. זה מה שהוא כותב. אתה מנדלסון, אמרת את דתך? היית יהודי, תישאר יהודי, הבעיה שלי איתך, כותב וגנר, שאתה רוצה ליצור מוזיקה גרמנית, את זה לא תצליח לעולם ועד. כי אין לך גאווה גרמנית. אצלנו זו גאווה להרוג, כן. ככה כותבים. ואתם יהודים רחמנים, אז מה אתם רוצים איתנו? זה כאן מאבק תרבותי. ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. כל זמן שהיינו עם השם, הגויים קינאו בנו. הגויים למדו מאיתנו. מאיפה למדו את הנצרות? מאיפה למדו את כל התרבות שלהם? בימי הביניים האפלים. 80% מן הספרות הרפואית בעולם כתובה בעברית. עברית, עברית, תקשיבו טוב. השפה הבינלאומית של הרופאים הייתה עברית, באותיות מרובעות. וזליוס, שכתב את ספר האנטומיה הראשון ברפואה המודרנית, ב-1640. הספר כתוב בלטינית, אבל בסוגריים, המונחים כתובים בעברית באותיות מרובעות, כמו שהם כותבים בסוגריים באנגלית, ופעם בגרמנית, ופעם בלטינית. עם ישראל, כשהוא שומר את עצמו ואת כבודו ואת זהותו, זוכה בגיבויו של אלוקים עד הסוף. עליון על כל העם הארץ. שאל אותי פעם, אחד באמת שעבר את השואה, תגיד לי איפה האלוקים? שאלתי אותו, רגע, לפני השואה אתה האמנת באלוקים? אומר את האמת, לא, אני הייתי סוציאליסט, מרקסיסט.
אמרתי, אם הוא לא היה לפני השואה, אז הוא גם לא היה בתוך השם. מה אתה שואל איפה הוא היה? מה יעשו ילדים? לקחו אבנים, תקלו לזרוק על אבא שלהם על הראש. ארקו, מה יעשה? זה מרוב, הרבה ילדים, ברח מהבית. ברח מהבית, הגיע זאב, הגיע אריה, הגיע שודד, הגיע עולם תחתון, הגיע סדיסט, שבר להם את העצמות, הרג אותם, עינה אותם. אחרי זה כבר אבא, איפה היית? איך אפשרת לסדיסט להיכנס הביתה, לפושע, לרוצח, לאריה, לנחש? הוא אומר, ילדים יקרים, אתם גירשתם אותי מהבית, צרקתם עלי אבנים. מה יכלתי לעשות? אבל את השאלה איפה היה אלוקים משואל? אנשים שלא מאמינים בו. אנשים שעשו ועדיין עושים את הכל כדי לתת האבא להיכנס הביתה. האבא, שהקים את העם, טיפח אותו, שמר עליו 3,500 שנה. אז מה אתה שואל איפה היה? קצת common sense. אני לא מדבר כרגע לא אמונה, לא על פנאטיזמוס. אתה לא מאמין באלוקים, אין בעיות. אז מה אתה שואל איפה היה? כך הפוך. ותראה מה אלוקים כתב. אם תגרשו אותי, תשלמו על זה מחיר יקר. ואנוכי אסתיר פניי מהם ביום ההוא, והיו לאכול. אם אני לא אהיה, יאכלו אתכם כל הזאבים, ככה. אמר, אני אסתיר את פניי. אתם לא רוצים אותי? אין בעיות. אז אני לא נמצא. אם אני לא נמצא, כל התומעה, כל הרשעים יצאו החוצה, כי אין להם פחד. אבל אומר הפסוק בתורה, וראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך ויראו ממך, יפחדו ממך. יפחדו ממך. ונכון, של רגע, אבל היו גם יהודים חרדים וחסידים וצדיקים. נכון, בטח שהיו. בטח. אבל מה היה הרוב? מה היה הרוב? יש נתונים ברורים וחד משמעיים. גרף כזה, בין מלחמות העולם, ממלחמת העולם הראשונה, עד מלחמת העולם השנייה, נסיקה כזאת. קובנה, עיר מפורסמת, בתורה, בירת שמיים. בשנת 1938 כמעט כולם נסעו לעבודה בשבת עם אוטובוסים. לא משנה איפה. אפשר לקבל את הנתונים אחד משמעים של רשת בתי הספר. בפולין, בגרמניה, באוסטריה, בכל מקום. יש לי את הכל. זה לא פעם ראשונה. הרב שך זיכרונו לברכה. עמד לפני 15 שנה על במה לפני אלפי אלפי אנשים. זה מופיע כותרת ראשית בעיתון אחר כך. אמר, אני מזהיר אתכם, תרשמו. עומד כאן יהודי שעבר את גיל 95. ואומר לכם, תהיה עוד פעם שואה. תרשמו. עמדו רבנים ואמרו לכם, 150 שנה צחקתם, בסתם, לעקתם, אימפוסיבל. היה. אנחנו יושבים על חבית אבק שריפה, אומר, עם שעון מחובר, הוא מתקתק. מתי זה יצלצל, אני לא יודע. גם אז לא ידענו, ידענו שזה מטען. גם חבלן שמגיע לפתוח איזה מטען חבלה, הוא לא יודע מתי, הוא שומע קליק קליק, רואה את החוטים מחוברים, הוא יודע זה מטען. הוא מנהל מאבק נגד הזמן. ככה אמר הרב שך. אבל כך אמרו גם 200 שנה לפני השואה, סליחה, היא לא באה בהפתעה. לכן אמר אחד מגדולי הדור, הרב יצחק קוטנר, שנשאל בשעתו ברעיון ג'ויש פרס, האם היהדות החרדית מקבלת את הביטוי שואה? הוא אמר, לא. אנחנו קוראים לזה חורבן יהדות אירופה. ההבדל בין לבין הוא כך, בעברית, המילה שואה היא דבר בלתי צפוי, בלתי מובן, בלתי ידוע. בום, רואי כאן. חורבן זה תהליך מתקדם. אתה רואה את הבית עם סדקים, במהנדס אומר, תשמע, אם לא יתקנו, זה ייפול. מתי? עוד שנה, עוד 4 שנים, אתה יודע. זה לאט לאט מתפורר. אמר הרב מוטנר, זה היה צפוי. זה סצנריו שכבר קרה כמה פעמים.
חורבן קשה, כבד, היום שלא היה כדוגמתו, אבל לא בלתי צפוי. יש נוסחאות. כמו שמהנדס פיזיקה או כימיה או בניין יכול לתת לכם נוסחה. מתי ה-TNT יתפוצץ, מתי בניין יתפוצץ, מתי דוד מים יתפוצץ, אם תהיה בו כך וכך כמות מים וכך וכך אטמוספירות לחץ. יש חוקיות בפיזיקה. יש גם חוקיות בעולם. חוקיות. אקריא לכם מתוך ספרו של רוזנבוים, ספר מאוד מפורסם שתורגם להרבה שפות. היטלר מסע על שורשי הרשע, בעמוד 32. הופעתו הקצרה והעקובה מדם של המשטר הבולשביקי הקשוח במינכן, שקם לאחר המשטר הסוציאל דמוקרטי של אייזנר שנרצח, שגם בו כיכבו בנהיגים יהודים, המשטר הבולשביקי קצר הימים נודע לשמצה בגלל ההוצאות להורג המזורזות של כמה לאומנים ימניים מכובדים. שמימנו את לידתה של מה שהייתה לימים מפלגה הנאצית. כל אלה הניעו את לוקאץ' לטעון שאפשרי לפחות, כי מה שגיבש והפך את היטלר, הבוסר להיטלר מחרחר מלחמה, זה אותו חורף. נחזור. אמר מרקס, אם תדעו לכם, הביטויים האנטישמיים שמרקס כתב לא היה דומה להם. קפקא. פרנץ קפקא עבר תהפוכות בחייו. יש מכתב מאוד מפורסם שמצאו אצלו. באותה תקופה של שנאה עצמית. והוא כותב ככה. אני שונא את עצם מציאותי כיהודי. אני שונא את כל היהודים בעולם. אילו יכולתי, כותב קפקא, הייתי מכניס כל היהודים למגירה כמו עכברים, סוגר את המגירה עד שיחנקו כולם. פותח קצת להציץ אם עוד נשארו כמה וסוגר עד הסוף. לאחר שנים חל אצלו מהפך. וקפקא כותב, אני לא יודע מה אני. יהודי אני לא, אבל גם גרמני אני לא. אבא שלו הטביל אותו לנצרות האלית. ודומה אני, כותב קפקא, לסוס שעומד על הרגליים האחוריות ואין לו לאיפה להניח את הקדמיות. מכתב יותר מאוחר הוא כותב, אתם יודעים במי אני מקנה? בילד יהודי בוורשה אימפריות, או לפחות יודע מי הוא. ככה הוא כותב קפקא, לפחות יודע מי הוא. אני לא יודע מה אני. לתוך אותה מרבולת הכניסו שלושה דורות של אנשים. שתי דורות של אנשים. שר החוץ של גרמניה, רטנאו במלחמת העולם הראשונה. שונא יהדות ויהודים שאין שני לו. הוא צריך להיות יותר גרמני מגרמני. נו, אז מה, לא הרגו אותו? לא האשימו אותו שהוא זה שתקע סכין בגב האומה הגרמנית בחוזה ההשפלה של מלחמת העולם הראשונה? אז מה, מי שרצה להתבולל, קיבלו אותו? הלא כך דפקו אצל גרמנים שהם דור רביעי גרמנים, נוצרים, פרוטסטנטים. אמרו לו, ראוס, אתה יהודי. והוא אומר להם, סליחה, זה טעות, אני גרמני טהור, החלפתם אותי מישהו אחר? לא. הוא אומר, גם אמא שלי גרמניה, גם אבא. לא, סליחה, משרד הפנים מצאנו לפני ארבע דורות, אתה היית יהודי. ולקחו אותם למחנות. וחלק גדול, גדול מהם התאבד. מעוצם ההשפלה. עוד לא ידעו את בכלל שהולכים להרוג, עוד לא חשבו בכלל להרוג, אז עוד לא היה פתרון הסופי. אבל זה חלום שהתנפץ. אותו דור, אותם אנשים סגדו לתרבות, חלק מהם הגרמני, ועכשיו הופכים אותם ליהודים?
ספר שנמצא באדמה בגטו טרזנשטאט. כתב אותו אדם שהיה בגטו, והוא עבר תהליכים בתוך הגטו. מי שלא יודע, טרזנשטאט היה גטו בשל טוריסטים. זה הגטו עם תנאים יפים, כשעיתונאים שאלו, שמענו יש לכם גטו או מחנה ריכוז, בוא נראה לכם מה זה שטויות, זה בית אברהם. זה היה הגטו ככה, בלוף, אחרי זה התנאים. הוא היה שם. הוא עבר תהליך בעצמו, הספר פורסם, מצאו זה בכתב יד, בתוך בקבוק סגור באדמה שם, חפירות. הוא לא ידע לפני כן כלום, יהדות, אבל בזמן הוא מתקדם קצת, והוא מספר דבר כזה. הגטו התחלק לשניים. בין מתבוללים, שבתוך הגטו המשיכו ללקק את המגף הגרמני, סירבו לדבר עברית, סירבו לעשות ברית מילה לבן, אמרו, היינו גרמנים ונמות כגרמנים. לבין קבוצה של ציונים, שעשו ברית מילה, שדיברו עברית, אמרו נמות, אבל לפחות כיהודים. דתיים לא היה שם בכלל, אבל לפחות התגאו שהם יהודים. הם לא, בתוך הגטו. ביניהם אחיו של רטנאו. זה החוץ. הם היו גרמנים וימותו כגרמנים, אתם שומעים? ואלה שלא יכלו, התאבדו. אגב, זאת הייתה אווירה במחנה ריכוז להתאבד. מי שנתפס בניסיון להתאבדות קיבל עונש קשה מאוד במחנה ריכוז. החוקים אסרו על התאבדות. הם לא הסכימו שתעשה את זה לבד, הם יעשו את זה. הם יחליטו מתי שתמות. מה אתה תחליט מתי שתמות? כלום לא תחליט לבד. עובדה. אתה בחרת אותנו מכל העמים. איך הוא בחר אותנו? בשביל מה? בשביל שנהיה כמו צרפתים, כמו איטלקים, כמו מונגולים, כמו פולנים, כמו גרמנים, אז לא צריך אותנו להיות כמו. יש לנו 70 עמים בעולם. אז מה? הקדוש ברוך הוא מה שנקרא קודם יורה באוויר. מתי התחילה האנטישמיות המודרנית? לאחר שהתחילה ההתבוללות בגרמניה, בראשית המאה ה-19, סיפרתי לכם מקודם, אני פשוט לא רוצה לזרוק עליכם מדי הרבה שמות ונתונים. כל המשפחה שלנו הלכה בשואה, אבא שלי לא לפי בן דוד. מתוך משפחה ענפה. הוא ראה את אבא שלו, את כל העיירה, שורפים אותם. אני חקרתי ואני חוקר עד היום. את מה שהיה. ואת למה שהיה. סיירתי ביד ושם החדש, השקיעו 40 מיליון דולר. מדהים, מדהים. חיפשתי רק שאלה אחת והיא לא הייתה. למה הייתה שואה? זה לא כתוב, וגם לא יגידו. אתה בחרתנו מכל העמים. ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. אם כן, תזכרו, בשנת 1819, יש מה שקוראים בהיסטוריה פרעות הפ-הפ. הרצל כותב ביומן שלו, שהוא היה סטודנט בווינה, צעקו לעברו סטודנטים הפ-הפ, ואז הוא קרא להם לדוקרב. מה זה הפ-הפ עד היום הדעות חלוקות? פרופסור יעקב קץ כתב על זה מחקר שלם, הוא טוען שזה קריאת גנאי לחזירים, לא משנה. ובכן, מה היה? זה דבר מאוד מפורסם בהיסטוריה, קוראים לזה הפוגרום הראשון בתקופה המודרנית. הוא חקר רבות, פרופסור קץ כתב על זה מחקר שלם. הוא הגיע לשורש הדבר. ובכן, בגרמניה, בעיירה, באו בחורים יהודים לבית קפה. לשבת עם בחורות גויות. הבחורים הגרמנים אמרו להם, אנחנו לא ניתן לכם להתחיל עם הגרמניות. עופו מכאן, תלכו ליהודים. היהודים אמרו להם, מה פתאום? אנחנו כבר יש אמנציפציה, איפה שאנחנו רוצים, אנחנו עושים בית קפה עם הגויות ולא תפריעו. נו,
תפסו הגרמנים מקלות, התחילו לשבור להם את העצמות, הם בחרו לבתים, רדפו אחריהם, שברו את החלונות, נו רצו כבר מבית לבית, זה כמו אש בשדה קוצים ב-26 ערים. אפ אפ. נו, תראו על מה זה היה. על מה זה היה? ואבדיל אתכם מן העמים, נריות באוויר. הדברים כתובים מפורשות. ללא כחל לא סרק. מחותן שלנו, שעבר את השואה. אמר, תדע לך, איש חכם. אם לא הייתה שואה, לא היה יהודי אחד מאמין היום בעולם. אומר, אין לך מושג, עיירות של שהיו פעם ישיבות, כל בחור ישיבה להגו לו, באפיר. הבחורים היחידים שהיו בישיבות זה מכפרים. בכפרים. הייתה רק תחרות. מי לועג ומי נלחם יותר. הבונד, אולי שמעתם, 600 אלף איש בפולניה. העיתונות, כותרות, עקו בחרדים. החרדים הם אסוננו. אם זה קומוניזם או בודיזם, אלה אנטי, או כל התנועות האחרות בשמות אחרים. המחנה המשותף אחד היה לעקור את הדת. למחוק את שם אלוקים. אני כבר לא מדבר על הקומוניזם שהוא נהג על היהודים, על יבסטקה, יבריה. מדבר כרגע על מערב אירופה, מדבר כרגע על פולניה. ואותה שאלה איפה היה אלוקים כתובה במדרש איכה, על ספר איכה שכתב הנביא ירמיהו בחורבן הראשון. ושם אומר המדרש, וזה מופיע בקינה בספר הקינות בתשעה באב, שהנביא אומר, מה אלוקים עשה אתם שואלים? מה אתם עשיתם אתם לא שואלים? את זה אתם מתייחים? כמו שיבוא מישהו ויצק, השוטר הרביץ לו. אמר לו השופט, תגיד לי, מה עשית לפני זה? למה? פתאום הוא בא? אמר לה, ניסית לפרוץ לבנק, ניסית להרוג מישהו. אומרים שימוש בכוח סביר. מה אתה רוצה? לא הייתה לו ברירה. ביצע אמרתו, אומר הנביא. אשר זמם. זה חדר לעצמו בית ראשון וחדר בית שני. הלא כולכם יודעים את זאת. לא קראו דברים פתאום. בית ראשון תקראו בתנך, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. הגיע חורבן. והנה אתם רואים, זה מה שהדהים אותי ביותר, הספר הזה שעכשיו הגיע אליי. היהודים סיבבו את זה עד כדי כך אותם רשעים, שאפילו כותב את הרגש של אחף מפשע, נשללה ממנו לפני מותו נחמתו היחידה האחרונה להיות חף מפשע. הרסו את האלו, אתה תהיה רוצח, אתה תהיה קאפו, אתה תהיה זונדר, אתה הכל. ואנחנו הגרמנים נשאר רק נותני הפקודות מרחוק. מחשימה. ואז קמה תיאוריה. עד היום, רבותיי, עד היום, אף אחד לא מבין איך אנשים רציניים, אנשים אתה, יכלו להאמין בה, קוראים לה תורת הגזע. אני לא יודע מי מכם קרא אותה. באוניברסיטה הכי מפורסמת בעולם, גטינגן, שבה היה איינשטיין, וכל גדולי הפיזיקאים בעולם, שם פותחה תורת הגזע. היו מדפים ארוכים, קילומטרים של מדפים, עם עשרות אלפי גולגלות, שמדדו להם את האורך ואת הרוחב ואת הפרופורציות, ופיזיקה עברו גזע ותת גזע ועל גזע. האמינו בזה, שיהיה לכם ברור. קבעו נוסחאות. אם כי הבדיחה בברלין הייתה,
שכמעט כל חברי הממשלה של היטלר יש להם פנים של יהודים, על פי אותן נוסחאות, פרופורציות. בדיחה לחוד, מציאות לחוד. איך, איך? זה לא הבל הבלים, זה אפס אפסים. שטויות! אבל האמינו. ואני רק בקצרה אומר לכם מה אומרת התיאוריה. התיאוריה אומרת ככה, שלא שמותר להרוג יהודים, מצווה וחובה. כי בתהליך האבולוציוני, כל תורת הנאציזם יכלה לבנות רק על סמך תורת דרווין, שבנתה את הפירמידה של השתכללות המין האנושי ואילן היוחסים, של החזק אוכל את החלש, וככה תמיד ההישרדות, אתם מכירים את זה קצת, למדתם בית ספר, החיות החזקות נשארות, הבני אדם החזקים וכדומה, והגזע עובר תהליך השבחה כמו כל יצור עלי אדמות. מהצמחים, תהליך אבולוציון. אז הגזע הנעלה, שמשום מה הם החליטו שבאו מהודו, הגזע האינדו-אירופאי, הגרמנים, הארים באו מהודו, כך אומרת התיאוריה, הם האליט. גזע עליון. יש גזעים פשוטים, יש תת גזע, והיהודים הם בכלל לא גזע. הם מוטציה. מה זה מוטציה? בעברית פשוטה, פגום. בכל מפעל יש בדיקת איכות, מוצאים פגומים, מודל פגום. כמו בגנטיקה יוצא איזה מישהו פגום. היהודים הם פגומים. מה זה אומר? תקשיבו טוב טוב. כל יהודי סובל מעצם מאותו יהודי. הוא הולך מיוסר. אם אתה הורג אותו, אתה עושה לו טובה. כמו שאומרים, סוס פצוע, מצווה לתת לו כדור בראש, נכון? הוא קצר לו את האיסורים. הגרמני נשאר עם הצפון נקי. את זה הסביר אייכמן כאן בתא הנידונים. הוא עוזר ליהודי לא לסבול יותר. נו, מה יש יותר טוב מזה? הבנתם איזה תיאוריה יצרו? לא שבט הזולו, לא מונגוליה. שיהיה לכם ברור, מאדם הראשון עד ימינו, כולל היום, לא היה עם כל כך תרבותי כמו הגרמנים. מוזיקה, פיזיקה, כימיה, מרכז המדעים בעולם, השפה הבינלאומית. באותה תקופה של ראשית המאה ה-20, שפת המדע הבינלאומית הייתה גרמנית. אם לא היו מגרשים את איינשטיין וחבריו ב-33 מגרמניה, הייתה להם פצצה אחרי שנה, גם בשנת 34. הם עשו את טעות חייהם, לכן זה לא הזמן עכשיו להיכנס. אני אראה לכם בעליל, זה הדבר הכי מדהים. היטלר מכל מה שהוא כתב במיין קאמפף, לא קיים שום דבר, חוץ מדבר אחד. מיין קאמפף היהודים תופסים חלק קטן, שיהיה ברור. יש המון המון דברים, כלום הוא לא עשה. חוץ מדבר אחד, לחסל את היהודים. חוץ מדבר אחד. צורה עקבית. אבל לא דבר הוא. למה זה מעניין? כי הוא הרס את גרמניה. תבינו. אם הוא לא היה מגרש את היהודים, הוא היה שולט בכל העולם. כמו שהוא רצה להיות. הייתה לו את הפצצה האטומית. היה לו את הכסף. הייתה לו כלכלה, הייתה לו תעשייה. יש מחקרים בדוקים וחד משמעים איך הכלכלה והייצור והמדע נהרס על ידי שהוא סילק את הצמרת היהודית מכל המקומות. הוא ירה לעצמו לא ברגליים, בבטן. למה? מה תגידו, שנאת היהודים? עובדה! ציינתי לכם מה הוא עשה, אמר על הקומוניסטים. הדבר הראשון שהיטלר עשה זה ברית עם הקומוניסטים. ברית מולוטוב ריבנטרופ. נו, איך? היטלר אמר, חכה לאט לאט. קודם נעשה איתם ברית, נגמור קודם עם צרפת, נגמור עם פולניה, הגיע הזמן שלהם. כלומר, הוא ידע לפעול בצורה אסטרטגית מבוקרת. לא מהבטן, אלא מהראש.
למה הוא לא אמר אותו דבר על היהודים? חכה, חכה. קודם יעשו לי פצצה, קודם נסתדר עם גרמניה, פולניה, בסוף נגמור אותם את החשבון. לא. הוא פגע בעצמו. שנת 1945, הצבא הגרמני ממוטט. הגנרלים מתחננים להיכנה. נעשו השכם וערב ניסיונות נפל לחסל אותו, להרוג אותו מבפנים. נכשלו כולם, מעשה שטן. הצבא זועק, אנחנו צריכים תגבורות. אין דלק לטנקים. מלשכת הפירר עונים, תסתדרו עם מה שיש, אין דלק, זהו, זה נקודה. תכניס לנו תגבורות. מלשכת הפירר אומרים, אין רכבות, נקודה, זה מה יש. אבל לרכבות שהובילו לאושוויץ היה דלק. היו קרונות, איך זה? מי קודם? אושוויץ או הצבא? מי קודם? אושוויץ או גרמניה? אני אומר לכם הכל עובדות. איך זה? האם מישהו יכול לחשוב שזה מעשה בשר ודם? הלוא היטלר היה צריך לחשוב על האינטרס הגרמני קודם. בואו, קודם נתגבר, נסתדר עם בנות הברית ונחזור לטפל בהם. כולם רואים בצורה אובססית. ומאידך, אושוויץ, בירקנאו, איפה שהרגו 3 מיליון יהודים, זה היה בלב אזור תעשייתי. בנות הברית הפציצו שם יום ולילה. יום ולילה. מסביב, מסביב, לא נגעו בתנורים. יש כאלה אומרים בכוונה, כי גם הם לא בדיוק אוהבים את היהודים. יש כאלה אומרים שהם לא ידעו לזהות את הערובות של בירקנאו, של, בין הערובות תעשייתות. יהיה איך שיהיה. זה לא סימן שאלה. אבל רואים את הדברים בצורה ברורה, תאמינו לי. יום אחד, זה היה בשנת 79, שמעתי ברדיו סופר מפורסם, אז הוא היה מפורסם, אבל לא כל כך כמו היום, היום הוא בכלל ישראלי. ושמעתי אותו אומר משהו ברדיו על התנ"ך, כתבתי לו מכתב. אמרתי לו, תשמע, שמעתי אותך מדבר על התנ"ך, אני חושב שיש לך קצת אי הבנה, אי ידע. אני מוכן לפגש לך, לבוא לקיבוץ שלך, להסביר לך את הדברים. הוא כתב לי ככה, בן אדם שלא קרא את מפור וברדיצ'בסקי, אין לי מה לדבר איתו בכלל. שתיים, אם אתה רוצה לדבר איתי, תקרא את הספר שלי זה וזה, ספר מסוים, שלוש. בדור שמיליון וחצי ילדים מתו, נשרפו, אין לי מה לדבר על אלוקים. עניתי לו, תשמע. אתה כותב לי ברדיצ'בסקי ומפו, אתה לא מכיר אותי. מאיפה אתה יודע שלא קראתי אותם כמוך או קצת יותר ממך? מאיפה אתה יודע שאני לא מכיר את כל סופרי ההשכלה למיניהם? שתיים, תודה רבה שהפנית אותי לספר שלך, עכשיו אני מבין אותך, מכיר אותך קצת יותר. שלוש, באמת שאלה טובה. 1.5 מיליון ילדים? לא נשמע מעולם. אבל אני אשאל אותך עוד כמה שאלות. ששואלים מיטב החוקרים, ההיסטוריונים, האסטרטגיים על מלחמת העולם הראשונה. והשנייה, מהלכים, טקטיקות, פוליטיקה, הכל. אין להם תשובה, כתבו עליהם מחקרים בלי סוף. מבחנה של תיאוריה הוא, מבחנה של תיאוריה, כמה יותר שאלות אתה יכול לענות בתשובה אחת ישרה. אתם כולכם מכירים. אין במדעים מדויקים, אין במדעי החברה. אני אתן לך כרגע תשובה ל-11 שאלות, לא לאחת. ישרה, עקבית. וכתבתי לו מאמר ארוך, איזה 800 פוליות. התשובה שלו הייתה כזאת. אני חייב להודות שהאמת שלך שלמה עם עצמה ובתוך שלמה עצמה. מי שלא יודע, זה ביטוי פילוסופי לאמת סגורה. אני אין ממנה שלמות הזאת. תתפלל עליי שאי פעם אני אמצא אותה. אבל אני לא מוכן לפגש איתך. למה? כי אני מדבר בשפת העובדות.
משפת המוח ולא משפת הבטן. הוא מדבר בשפת הבטן. לכן רבותיי, כשאנחנו יושבים יום השואה, זה נראה כל כך בנאלי שבא כל פעם איזה רמטכ"ל, איזה שר ביטחון, נוסע לאושוויץ, אומר, אם מדינת ישראל הייתה, לא הייתה שואה, באמת. הוא היה כובש מדינת ישראל, מה הבעיה? צרפת הוא יכל לכבוש? את פולניה יכל? מה? היא הייתה היעד הראשון שלו, אם היו כאן 5 מיליון יהודים. איפה היגיון? אני לא אכנס לנושא, יש הרבה מה לומר בו. עד היום לא ברור למה באל על המים רומל לא ניצח. צירוף מקרי מה שקוראים. למה מונטגומרי ניצח? מת השם הייתה זאת, נס גמור. כי כאן באמת עשו כמו שעשתה. 3 ימים צמו והתפללו, כולל בקיבוצים. ביום הזיכרון של רבי חתר אור החיים הקדוש. כל היישוב. ומיד למחרת התחילה הנסיגה של רומל. זה עובדות.